ביי. הוא עדיין פה. אמרת שאתה לוקח אותו. כן, אבל הוא קם מאוחר. אז אני לא הייתי פה. איפה לא היית? מה יש כאן? אתה לא אמור להיות פה. עדיף שנחזור למעצר. נראה לך? לא. פשוט... אחת להפתעה? כן. מסיבת הפתעה? כן. ואת מתבאסת מזה שכבר לא תהיה הפתעה. כן. אבל... אם אני אספר לך על הפתעה שאני מכין לך, אנחנו נהיה פיטים, את כבר לא תתבאסי. אתה מכין לי הפתעה? כן. ואת יודעת מה? זה גם יכול להשתלב נהדר עם ההפתעה שאת מכינה. אוקיי, תסביר. אני נוסע עכשיו עם אבא שלי. אני יודעת. לסבתא שלך, לדיור המוגן. לא. ביקשתי מאבא שלי שיקח אותי לאילי לפנימיה. כדי שאני אוכל לספר לו עליהם. אני אוכל להפסיק להתחבא כבר. באמת? באמת. באמת? כן. אני אוהבת אותך. ואני אשאיר אתכם רגע אחד לבד. אז במסיבה נוכל לספר לכולם שאנחנו זוג? כן. הפתעה.